מי שמסתכל כרגע בתוכניה מצפה שגברת גילה בנהר, מנכ"ל המתח, תעלה על הבמה. במקומה יגיע היום מר גיא לוי. גילה לא יכולה להגיע היום. גיא לוי מנהל חדשנות פדגוגית במרכז לטכנולוגיה חינוכית, מתח. גיא פעיל ב-20 השנים האחרונות בתחום הטכנולוגיה בחינוך בכלל ובמערכת החינוך בישראל בפרט. בעבודתו הוא מתמקד בשילוב חדשנות במוצרים ובתוכניות פדגוגיות המפותחות במתח עבור מערכת החינוך. גיא בעל תואר שני בסוציולוגיה פוליטית מה-New School for Social Research בניו יורק ובוגר המחזור השני של בית הספר מנדל למנהיגות חינוכית. נושא הרצאתו, תוכנית התקשוב הלאומית מנקודת מבטם של מפתחי תכנים דיגיטליים, ובזה יסתיים המבט הרביעי של הנושא הזה, כל אחד מנקודת מבטו. בבקשה. טוב, שלום. אני פה למעשה כמייצג במידה זו או אחרת את מפתחי התכנים הדיגיטליים. שוב, אני ממתח, אבל משיחות שיש לי ומהיכרותי עם השותפים לפיתוח תכנים, אני חושב שבמידה זו או אחרת אני מייצג, אייצג בדבריי את רובם, אולי כולם, אולי חלקם, אבל הם יוכלו אחרי זה להגיב. זה שם הכנס היום, האם תיתכן חדשנות מערכתית? זו השאלה, אני חושב שעד אתה לא כל כך נגעו בשאלה, נכון, זה חלק, החלק האחרון עוסק בזה, לטעמי כל הכנס היה צריך לעסוק בחדשנות מערכתית, אבל זו דעתי. זה שם המושב, אני קצת ניסיתי לקחת אותו לכיוון גם של חדשנות מערכתית מנקודת מבטם של מפתחי התכנים הדיגיטליים, ולמעשה יש לי פה שלושה סיפורים. ונתחיל אחד אחד, בוודאי שנעמוד בזמנים. הסיפור הראשון, חדשנות מערכתית. חלקכם אני מניח היו לפני חודש בכנס המנהלים של אבני ראשה. מי שהיה פגש שם את סר מייקל ברבר שדיבר על חדשנות מערכתית. מסמך המדיניות הזה שעכשיו אתם רואים נכתב לפני, למעשה פורסם באוגוסט, Oceans of Innovation. מייקל ברבר ידוע, אולי לא כך ידוע בשמו, אבל הוא אחראי לדוח מקנזי המפורסם 2007, שהמוטו שכולנו הוצאנו ממנו, המוטו הנפלא, איכות מערכות החינוך או איכות מערכת החינוך לא יכולה לעלות על איכות מוריה. ושם את המורים במרכז ואת פינלנד במרכז, ומאותו רגע פינלנד הפכה להיות היעד המועדף ובצדק כנראה. והנה מייקל ברבר היום בפירסון, אחראי על האסטרטגיה של פירסון, חברת החינוך הגדולה בעולם, יוצא במסמך שאומר חדשנות מערכתית, מערכות חינוך. המסמך הזה מדבר על המעבר בין המערב למזרח, על הדומיננטיות הכלכלית של המזרח בעולם וכן הלאה, לא נרחיב על זה, אבל בשורה התחתונה מייקל ברבר בא ואומר את הדבר הבא: רפורמות כוללות במערכת הן חסרות משמעות בעשור השני של המאה ה-21 אם לא נמצא את הדרך לעשות אינטגרציה, להכניס פנימה תהליכים של חדשנות מערכתית, משום שאם לא נעשה את זה, והוא בא ופונה פה ממש למקבלי ההחלטות, לשרי חינוך, לראשי ממשלות, ודרך אגב ההקדמה למסמך הזה נכתבה על ידי ראש ממשלת סינגפור, והוא אומר לא יהיה אפשר להכין את התלמידים לחיים במאה ה-21. ובסוף החלק הזה אני אספר לכם מה אמר לי מייקל ברבר ששאלתי אותו על תוכניות תקשוב בעולם. דיברתי על ארצות הברית 2010 וישראל היום. עוד רגע. מה אומר מייקל ברבר? Systemic Innovation, תשתחררו מהדיכוטומיות. בחינוך, אני לפני שבוע, שבועיים, נתתי במתח, אנחנו עושים פורום למידה, נתתי בפורום למידה מה שהוזכר קודם, MOOC, Massive Open Online Courses. עשיתי, ראיתי בארצות הברית, לקחתי, אני מביא את התפיסה הזאת עכשיו לתוך הארגון, והצגתי במשך שעה וחצי דוגמה מאוד עמוקה של איך מתנהל קורס, איך מתנהלת הערכת עמיתים וכולי בתוך המערכת הזו. והתגובה הראשונה מה הייתה? אז מה, זה יחליף?
עכשיו את מה שאנחנו עושים באונליין לרנינג, לא, זה לא יחליף, זה גם, זה עוד אפשרות, זה עוד דרך, היא נותנת מענה לנון קונסומר, מי שמכיר קצת התפיסה של disruptive innovation וכולי. אז מה אומר לנו מייקל ברבר? תשתחררו מהדיכוטומיה של או-או, ובואו נסתכל על גם, ונסתכל על סטנדרטים יחד עם פרסונליזציה, ועל שינוי מערכתי יחד עם לתת אוטונומיה לבית הספר. ויש מנהלת נהדרת שהיא תחליט איך היא מחברת את שני הדברים האלה. ובסט פרקטיס עם חדשנות, והוראה עם טכנולוגיה, וכן הלאה וכן הלאה. וזה שינוי המרענן, אני חושב, אני נתקלתי בזה פעם ראשונה במסמך הזה, אני חושב שזה מאוד יפה, לכן אני גם אביא את זה לכאן. ועכשיו הוא מדבר על המודל, אנחנו מפאת הזמן, אנחנו נדלג על זה, יש עוד שני סיפורים אחרים, אמנם קצת יותר קצרים, אבל בוודאי שהנושא של ליצור disruptive innovation הוא מאוד מאוד חשוב היום בתרבות הטכנולוגית, בכלכלת הידע העולמית, ואין סיבה, אין סיבה שזה לא יגיע גם לבית הספר, ואין סיבה שמנהלת מדהימה כמו ששמענו עכשיו לא תוכל לקחת את הדברים האלה ולהפעיל את שיקול הדעת שלה איך להטמיע את זה בבית הספר. אותו מייקל ברבר עם צוותו היו פה לפני חודש, והנה אתמול הגיע באימייל מסמך שהם כתבו על ישראל, Education, Innovation and Israel, זה תוכן העניינים, שיר הלל, כל החלק הראשון, אל תתלהבו, כל החלק הראשון, שיר הלל לתרבות החדשנות הישראלית, סטארט-אפ ניישן וכדומה, הכל נכון דרך אגב. אבל החלק השני, אתם רואים, עמוד 13, Israel K-12, Education at Risk. ומה הם בעצם אומרים? In the language, בשפה של Oceans of Innovation, המצב היום בישראל, זה על ישראל, כן? הוא דוגמה של שונות, שזה מה שהם רוצים, מערכת עם הרבה מאוד שונות ופלורליזם, אבל עם אי שוויון עמוק. וזו אחת הבעיות המרכזיות, דרך אגב, גם שסטארט-אפ ניישן מדבר עליהם כסכנה הכי גדולה לסטארט-אפ ניישן, זה יהיה שוויון הגדול שיש במערכת החינוך. ולמעשה הם אומרים, אנחנו כולנו רוצים להיות בריבוע הימני למעלה, ב-equity with diversity, אבל אנחנו נמצאים בריבוע הימני למטה, ויש פה אתגר מאוד גדול. עכשיו, שאלתי את מייקל ברבר, כשנפגשנו לפני חודש, פגישה מאוד ארוכה, אז תגיד, אחרי שאתה מצייר את המודל הזה של חדשנות מערכתית, מה אתה אומר על תוכנית לאומית לתקשוב? ארצות הברית, כן, National Education Technology Plan, אובמה, 2010, נכון, הכניסו שם סעיף 5 של פרודקטיביטי, שהוא לא קיים באף תוכנית אחרת. איך זה מסתדר עם התפיסה שלך של חדשנות מערכתית? אני לא אשתמש במילים שהוא ישתמש, אבל באופן עדין הוא אמר תוכניות כאלה לא צריכות להיות בכלל בעשור השני של המאה ה-21, הן לא רלוונטיות. טכנולוגיה זה חלק אינטגרלי, כמו שיש שעות לבית ספר, כמו שיש מורים בבית ספר, כמו שיש כל דבר, צריכה להיות גם טכנולוגיה. ולכן מערכות חינוך שלא יבינו את זה, ושוב זה לא, זה לא אני, זה מייקל ברבר, הוא יודע, הוא מבין קצת על מה זה מדיניות, מה זה אסטרטגיה, יש מאחוריו לא מעט. ולכן אני שוב, אני בא ואומר, בשביל להכניס חדשנות למערכת צריך לעשות את זה בדרך אחרת, המסקנות בסוף. הסיפור השני, ספרים דיגיטליים, מי לא שמע על זה, מי לא שומע על זה, מי לא משקיע את מרבית זמנו בענייני התקנים, אני למשל. אז בואו נשמע סיפור ממקום אחר. אתם רואים את המסמך הזה? Digital Textbook Playbook. Playbook זה ספר המחזה, כן, שהבמאי משתמש בו. מסמך שיצא די מזמן, לפני 10 חודשים, בארצות הברית. מי שהוציא את המסמך הזה, מעניין, משרד החינוך האמריקאי, יחד עם ה-FCC, Federal Communication Commission. אתם יודעים, המקבילה של זה, זה משרד התקשורת. תארו לעצמכם שמשרד החינוך ומשרד התקשורת יוציאו פה מסמך חינוכי פדגוגי שנקרא Digital Playbook, Textbook Playbook. עכשיו בואו נצלול דקה לתוך המסמך עצמו. המסמך עצמו מדבר על 4 תחומים. התחום הראשון בא ואומר, חברים, אנחנו בתקופת מעבר מטורפת. הטכנולוגיה
היא הדבר, דרך אגב כל המסמכים האלה פתוחים וחופשיים באינטרנט, making the transition, איך אנחנו עושים את המעבר לעולם הדיגיטלי במערכת החינוך. יש פה הסברי, יש פה רעיונות, יש פה הצעות, נגיע לזה בהמשך למשמעויות שלהם. המרכיב השני, ארבעה מרכיבים, המרכיב השני הם באים ואומרים נגישות, access, connectivity לבתי הספר. כל תיכון בארצות הברית צריך לקבל 1 ג'יגה רוחב פס, כל בית ספר יסודי 500 מגה עד 2015, זה must, אנחנו מממנים את זה, תזכרו, FCC, משרד התקשורת, זה קריטי. בארצות הברית היום טוענים שאקסס 24/7 equal civil rights, זאת אומרת אם אנחנו מונעים מילד, מכל ילד, נגישות למידע, לידע, לאינטרנט, זה בעצם הפרה של זכויות האדם שלו. וכך מדברים מסמכים רשמיים, הייתי, שמעתי, ראיתי, נפגשתי. הדבר השלישי הם אומרים 24/7, קונקטיבי ביונד סקול, בבית, בואו נשקיע בזה, בואו נדאג לזה. והמרכיב הרביעי, אנחנו צריכים לדבר על מכשירים, נכון? זה מכשיר BYOD, Bring Your Own Device, BYOT, Bring Your Own Technology, אפשר כך ואפשר אחרת. המסמך הזה מציע או נותן פרוז וקונז לכך, לאחרת, הוא פותח את הדברים. ולמעשה, מה זה הספר הדיגיטלי? שנייה, I want all, זה אובמה. I want all students to be able to learn from digital textbook, זה אובמה. The digital textbook envisioned will come with an ever-evolving variety of technological and instructional, etc., etc. אף אחד לא יודע מה זה. זה התפתח. עכשיו, מי השותפים לכתיבת המסמך הזה בארצות הברית? הנה הרשימה. מי לא נמצא כאן? יותר נכון, מי נמצא? אפל ובלקבורד ודל ויולט פקרד וכל הוצאות הספרים ואינטל ופירסון וכולי וכולי וקואלקום מסן דייגו וכן הלאה וכן הלאה. משרד החינוך. כולם, לא לא, משרד החינוך הוציא את המסמך. משרד החינוך וה-FCC הוציאו את המסמך, ארני דנקן, שר החינוך, חתום על ההקדמה שלו. התעשייה שותפה. נכון, תוכניות התקשוב של משרד החינוך כולן שקופות לנו באתר ואנחנו יכולים להסתכל עליהם, אנחנו יכולים להסתכל עליהם ולהגיב עליהם, אף אחד לא אומר שיקשיבו לנו, בינתיים מקשיבים לנו מאוד מאוד מעט. אז, אבל פה הם שותפים לזה. עכשיו, מה אין במסמך הזה? תזכרו את השם שלו, Digital Textbook Playbook. כלום על הגדרה של תקן של ספר דיגיטלי. לא קיים. לא קיים, משום שמה שיש במסמך הזה זה כיוון. כיוון דרך לתעשייה, לאן ללכת. וזה מה שאנחנו באים ואומרים. תנו כיווני דרך, ונגיע, אז יש שקף על זה. נעצור, יש סיפור שלישי. תקן תוכן דיגיטלי. אפריל 2012, משרד החינוך האמריקאי יוצא במסמך, אתם רואים למטה כתוב בסוגריים, דראפט. for public comment, אפריל 2012. במה עוסק המסמך? learning analytics, נתונים, ניהול למידה, איך אני יכול ללמוד מזה? adaptive learning, תחום חזש, חזק מאוד שנכנס עכשיו עם חברות מאוד מעניינות שמפתחות אלגוריתמים שעושים את מה שתואם המדהים עשה בשנות ה-80 בישראל. רק שהיום זה מחובר לענן, זה שומר כמיליון, 2 מיליון נתונים ביום, וזה נותן עכשיו לכל תלמיד את המסלול שלו על הסיסמה, thousands of roads, one destination. זאת אומרת, 1,000 דרכים, אבל יש יעד אחד, וכל תלמיד יקבל את הדרך שלו. כמובן שזה יתחיל עם מתמטיקה, וזה יתפתח, זה תחום מאוד מאוד מעניין. באוקטובר יצא המסמך ממשרד החינוך האמריקאי, למטה, US Department for Education, בואו נלמד קצת על המסמך הזה. מי השותפים לכתיבה של המסמך הזה? שימו לב, מודל רומס, חברה שעוסקת בפתרונות מודל, באפריל נרכשה על ידי בלקבורד, היום חברה בבעלות בלקבורד. פלורידה וירטואל סקול, הבית ספר הווירטואלי הגדול בעולם, עובד, אנחנו בקשר מאוד מאוד טוב איתו, מאוד מעניין התהליכים שם והקורסים שהם מפתחים. גוגל לא צריך להוסיף, יאו לא צריך להוסיף, זינגה. קרנגי לרנינג אינקורפוריישן, דרך אגב מכרו עכשיו ליוניברסיטי אוף פיניקס, אם אני לא טועה, את הסביבת המתמטיקה שלהם, חברה שמפתחת תוכן, קפלן, יוניברסיטי אוף מישיגן, סקאי, סקאי זה
מערכת LMS שהיא מקבילה למודל, קוד פתוח, שבעצם יצאה מ-University of Michigan. אלה שותפים לכתיבה, שותפים למידע, שותפים לתהליכים. וכשמדברים על סביבות, אז מדברים על בלקבורד ועל מודל ועל סקאי ועל כל מיני, אין תקנים. יש. מה אין במסמך הזה? אין תקנים, אין תקנים במסמך הזה. מה יש בו? יש בו כיווני דרך. ולמעשה מה אנחנו באים ומבקשים ממערכת החינוך, ועוד שני שקפים. אנחנו באים ואומרים ככה על התוכנית הזאת. תנו מקום ליזמות ולחדשנות, אל תגדירו תקנים. הגדירו מטרות ויעדים ולא תקנים, ואני חושב שזה נכון כל מה שאני אומר פה לדברים שאמרה המנהלת הנהדרת לפניי. ולפני שנתיים וחצי פנינו למשרד, איך שיצא תוכנית הזה, מסמך שיצא ממרבית מפתחי התוכן שהובילה מנכלית לשעבר של סנונית יעל וייס, הגשנו למשרד בקשה לתו תקן למפתחי תוכן, לא אישורים ארכאיים, תנו תו תקן, תבדקו אותנו, תגידו אין לכם מנהל פדגוגיה, אתם לא יודעים את זה, תנו לנו תו תקן, תנו לנו לפתח את התכנים, כי כל דקה, כי כל יום עולים עוד ועוד תכנים לרשת, תכנים שאנחנו מפתחים. עדיף שאני לא אגיד מה הייתה התגובה, אבל אני אגיד, היא לא הייתה, פשוט לא הייתה תגובה לבקשה הזאת. ולכן אני אומר, אלה הדברים, ואני חושב שראוי לסיים עם אחד הסופרים שאני הכי אוהב, בין המאה ה-19, מרק טוויין. ומרק טוויין כתב את הדבר הבא, 20 שנה מעכשיו, אנחנו בטח, או אתה לבטח תהיה מאוד מאוכזב מכל הדברים שלא עשית, אז הוא אומר, תזרוק את גלגל ההצלה ותפליג לאן שתיקח אותך הרוח, למקומות החדשים, ואז הוא אומר, explore, dream, discover, ואני חושב שזה צריך להיות המסר של התוכנית, גם לנו מפתחי התוכן, גם למנהלי בתי הספר, גם למפקחים שקוראים את התחת, מפקחי התקשוב במחוזות, גם למדריכים שלהם, לפתוח ולא לצמצם ולסגור. תודה רבה. יש לנו 10 דקות שאני מבקשת את הדוברים לעלות ככה בזריזות לבמה. מי שירצה, בינתיים אני אספר מה יהיה ב2-3 דקות ראשונות. מי שירצה להגיב לכותרת של המושב שלנו, סינרגיה או ניגודי אינטרסים, מי מרוויח מתוכנית התקשוב, אז מי שרוצה מהדוברים להתייחס לכך, נפלא, נהדר, 100%, אם לא, ישר נתחיל לקחת מספר שאלות מהקהל. הדברים היו לא להתלהב עם מה שקורה בארצות הברית, האחרון שמתלהב עם מה שקורה בארצות הברית כמערכת חינוך כללית אמריקאית, זה אני הייתי צריך להגיד את זה בהקדמה, אמרתי את זה בדברים שאמרתי במתח. ארצות הברית, הדברים האלה הם לא דוגמה למערכת החינוך האמריקאית, משום שהמערכת החינוך האמריקאית היא מבוזרת, כל מדינה מחליטה לכשעצמה, הדיסטריקט מחליט בעצמו, אבל מה שהצגתי זו תפיסת מדיניות פדרלית, וזו המדיניות וזו התפיסה, לא הצגתי מגמות כמו competency-based education ואחרים שקיימים היום ומתחילים להיות כחוקים בחלק מהמדינות וכביצוע בחלק מהדיסטריקט. היישום הוא מסובך, היישום הוא לא טריוויאלי, אבל כל מה שבאתי לומר על תקבעו תקנים, ספר רמה זאת, רמה אחרת, פונט כזה, אני מתעסק בחודשים האחרונים עם סוג הפונט של הספר ועם סוג הפתקית שקיימת עליו, כי זו הדרישה החד משמעית, וגם היא מגיעה עם המון, עם אידיאליזציה ועם הסברים מאוד מלומדים למה זה חייב להיות, במקום להטביע על כיוונים. הדוגמה היא לא על מה קורה במערכת החינוך בארצות הברית, אלא מה המדיניות הפדרלית במערכת החינוך בארצות הברית. מזה אפשר הרבה מאוד ללמוד. תודה. בבקשה, יורם. אנחנו רואים תופעה מאוד נפוצה שיותר ויותר יזמים נכנסים לתוך מערכת החינוך ומנסים לדחוף לתוכה ציוד. אני רואה יוזמה של דבי צוקר עם לפטופים, אני רואה יוזמה של כל מיני אנשים שמנסים
עכשיו המערכת לא יודעת כל כך להתמודד עם, עם, עם חדשנות מהסוג הזה, כי היא מערכת שאתה חינוך כשלעצמה, היא מערכת די כבדה, עם עשרות אלפי מורים ותלמידים, מטבעה היא לא קלילה, ואני שואל, מעניין מה דעת הצוות, איך מתמודדת מערכת כשיזמים ממולחים וזריזים, שיש להם אינטרסים כלכליים, נכנסים לתוך המערכת, ויוצרים כמו רפואה פרטית גם עם מערכת חינוך כזו שנראה על פניו שהיא יוצרת משהו טוב ולא ברור. מעניין מה אתם חושבים על זה, תגיד. אני אענה לך משהו שלמדתי לפני כמעט 20 שנה משמשון שושני. הוא אמר, משרד החינוך צריך לפקח. אז יהיו 10-15% מהמנהלים שינצלו את זה ויעשו דברים רעים. אבל 85% יעשו דברים נהדרים. ואנחנו צריכים למצוא את אלה ולהחזיר אותם לדרך הישר. יהיו דברים כאלה, אני מעדיף שיהיה מקום לחדשנות, שיהיה מקום לשינוי. ויש גם מקום לטעויות, אנחנו, גוגל תמיד אמרו, we celebrate failures. אנחנו חוגגים כישלונות, אני חושב שהאירוע בבת ים, למדו הרבה מאוד בשנה שעברה מהטאבלט 7 אינץ' שלא עשה כלום, והנה עובדה, עברו לסמסונג. עדיין יש לטעמי המון בעיות, לא עברו ל10 אינץ' סמסונג, זה נראה אחרת, תקנו, שיפרו, לטעמי עדיין זה מוקדם מדי, זה לא נכון, אז מה? אבל אולי אני טועה, ולכן יש מקום לחדשנות, יש מקום לזה, אבל יושבת פה לצידי גברת מדהימה, מנהלת בית ספר, והיא בסוף צריכה להגיד אם זה נכנס בשער בית הספר שלה, האחריות היא שלה. ואם המערכת הייתה כזו שבאמת נותנת יותר אוטונומיה ויותר שיקול דעת ויותר יכולת קבלת החלטות למנהל מה באמת עובר את שער בית הספר שלו, אז טעויות תמיד יש, אבל נלמד לתקן ולהתקדם הלאה. בבקשה, אם תוכל לזהות את עצמך גם? אני מרוויה, מפקח מחשבים. אני רוצה לשאול תגרית את הדבר השינוי החיובי הכי משמעותי שאת מרגישה כלפי התוכנית אחרי ששרפת התוכנית שמעודד אותך להמשיך הלאה. אם את יכולה לחזור. כן, אני רוצה לענות את השאלה הקודמת. בסדר, נחכה. האם אני יכולה להתייחס ממש בקצרה? כבר שמעה את השאלה. לשאלה הקודמת, אני דווקא חושבת שמערכת החינוך צריכה איכשהו למצוא מחנה משותף. כי מה שראיתי, אני באה לאקדמיה במערכת החינוך, וגם כן הייתי מעורבת תקופה מסוימת בהדרכה, בצורה מאוד פעילה. מה שראיתי בשטח, למשל, בהדרכה בלוחות אינטראקטיביים, זה שיש כל מיני חברות, ואין יד אחת שמסתכלת על זה בצורה מערכתית ומנווטת. וכשיש באותה עיר ארבע חברות שונות שנכנסות, והם לא רוצים לשתף פעולה, באופן כלשהו, ואף אחד לא חושב ברמה מערכתית איך לעשות את זה, זו בעיה. זה אחר כך מחלחל למטה. אז כן צריך לתת אפשרות להחליט, אבל כן צריכה להיות איזושהי ראייה מערכתית. אי אפשר לתת הכל לצמוח מלמטה. תודה רבה, ותג'רד אם את יכולה להתייחס, וגם לחזור על השאלה. גם לשאלה הקודמת, אני חושבת שאנחנו כל כך עניים, כבתי ספר, גם בכל מערכת החינוך, אני חושבת הישראלית, שברגע שיש לנו תחושה שיש, אני לא יודעת כמה אלפי שקלים, אנחנו פתאום נכנסים לכוננות ומוכנים לכתוב תוכניות בשביל שהכסף לא ילך. אני הייתי, כאילו, אני מקווה שתהיה לי פעם את הפריבילגיה כמנהלת להגיד, אפילו אם יש כסף, לא, אני אחכה כי אני יודעת שבשנה הבאה יהיה לי עוד כסף ואז אני אעשה את הדחוף, את החשוב, את מה שצריך לעשות ולא להתפקד מהמקום של לא לאבד את ה... אני עכשיו מוצאת את עצמי בשביל 4,000 שקל לתוכנית אומנות בתוך בית ספר, משקיעה, אני יודעת כמה שעות כי אני יודעת שאם אני לא מקבל אותם השנה, אין סיכוי שאני אקבל אותם בשנה הבאה. אז מהמקום הזה הקשה, אני חושבת שאנחנו נאלצים לקחת החלטות לא נכונות. לגבי השאלה, אני כן אענה בסיפור. אני פוגשת לפני שבוע, אני פוגשת אחת המודרכות שלי, מורה לאנגלית בכפר לידינו, ואני אומרת לה, אנחנו מספרות כאילו על הלחץ, ותמיד, דבר ראשון, הלחץ, ולא יכולים באופק, מגיעים למספרה ב-8 בלילה, כי אין זמנים ואין. ואנחנו פתאום מעלים את הנושא של הערכה חלופית וכל העניין של החוזר מנכ״ל החדש לגבי הערכה, ואז היא אומרת לי,
אני עכשיו, את יודעת מה, בעקבות התקשוב, אבל אחרי שנתיים אני מגיעה למקום הזה, היום אם לוקחים לי את המחשב ואת הברקו מהכיתה, אני לא יודעת מה יקרה לי. אני פשוט אקרוס, או שאני קונה בעצמי, אבל אחרת אני לא מסוגלת. אני חושבת שאמירה כזו ממורה, שבהתחלה היא לא הייתה ממש מתנגדת, אבל הרגישה שלא היה לה את הזמן והנכונות להשקיע, והיום היא מרגישה שהיא לא יכולה ללמד בלי מחשב בכיתה. למרות שעדיין אנחנו במקום הפרונטלי, אבל בכל זאת. תודה רבה, תודה רבה לפאנליסטים. אני רוצה להודות לתג'רית, לגיא, לאימא ולסרה. זה עשרה שעה שלוש וחצי, עד הדקה לתחיל. תודה רבה.